אוקיי, אז אנחנו בדרך לבתיה. ריצ'ל, מה אנחנו הולכים לעשות? אליה מקבלת מתנת יום הולדת מאוד מאוחרת. כי אנחנו בחודש מרץ, והיה לה יום הולדת בנובמבר, אבל הגברת לא החליטה מה היא רוצה, אז טכנית זה בעיה שלה. בקיצור, יש החלקה חדשה, הייתי בהשקה שלה והייתי נשמעת היסטרית. אז כן, אנחנו בדרך לבתים, השעה 7:15 בבוקר, ותבואו איתנו, יהיה כיף. הגענו, טליה כבר ברחה, זהו, יאללה בוא נלך. הגענו. פשוט ילד שמן. כמו מרשמלו. מרשמלו. אז זה השיער של טליה לפני. סופר ארוך גם. ארוך בטירוף, והוא גם מלא בטירוף. זה הולך להיות ארוך. זה הולך להיות כמה שעות, זה הולך להיות מיליון שעות. נו, טליה, את מתרגשת להתחיל? מרי. ממש, רואים, את אפילו לא מתייחסת אלינו. קסימה מתוקה. חמודה. מדהימה. את ממש על גבול הקנדל. קנדל? קנדל. אחד לאחד. קנדל קצת יותר חסי. גבוהה. מאוד. כן. אבל הנה, יש לך את השלב הראשון, שזה חמצן או משהו כזה. כן, הוא אמר חמצן, זה יישב לך על הראש עכשיו. איך זה מרגיש? אני לא מרגישה. לטוב? כן. אני מרגישה שיש לי קליפס בשיער. יש לך מלא, כי יש לך 7 קילו שיער. נראית כמו ביצה. תראי, את ספרי לנו, איך את מרגישה עם משהו על הראש? משעמם לי, כי שכחתי את הספר שלי בבית. טוב, קבלת גם סקאפ מסאז'. על הדרך. יש כאלה. וגם את הגבות על הדרך. שלי עכשיו, לא נצלח נהיה איכשהו פחות מזעזע, אני לא יודעת איך זה קרה. כאילו זה הארץ? לא, כאילו זה עשה את זה פחות ירוק. אבל לא סגורה על איך זה עבד העניין הזה. מלישה. קחית אוזניים? לא צריך ממש לנקות. לא הפרצופים שלך? שבי גבוה. זהו, אין לך הרבה צוואר. אין לך ריאל אסטייט שם. צריך להאריך לה את הצוואר, תקראי את השבט ארוכות הצוואר בתאילנד. תעשי לך את הטבעות האלה וזהו, ואת מסודרת. טוב, התחילו במלאכת הסירוק. מלאכת? מלאכה? בקיצור, היא מסתרקת. כנראה שזה ייקח כמה שנים טובות. וואו, כמה שיער. כמה שיער. לא אחד, שניים עושים לך את זה. את רוצה להחזיק גם אחד ולעשות מקדימה? במקביל? 3? לא? אז אני אשאר לך עם החומר? 8 דקות ואז צריך לקפן ומחליק. כן, אני אומרת, ואז לקפן ומחליק. עכשיו יהיה לך חם מהפן. הוא לא חם. טוב, השעה היא 5:00. סוף סוף כן, סוף סוף הגברת סיימה פה. איך להראות לכם? וואו. טוב, תקשיבו. אימאלה ואבאלה.
וואו, השיער שלה, קודם כל תראו, הוא נראה ממש בריא. הוא לא נראה שרוף או מת או לא יודעת מה. למה את צוחקת, באמת? אני בהלם. הלם, והוא נעים. כולם באים לעטף אותה כמו פינת ליטוף. וואו, אני עדיין בהלם. סורי, כאילו, באמת. מה, אנחנו מצלמים כאילו? תראה. וואו, וואו. למה? My neck is numb, my back is killing me, I can't feel my left knee and we didn't get the name of this apart. But your hair is perfect, המסע שלך מושלם. Yes. תפה לי הבקבוק. עכשיו צריך למצוא את האוטו. אבל תראי, לפחות שם. שם, ליד ה... כן. לפחות יש עדיין אור יום בחוץ. יצא מושלם, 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 מושלם. מצחיק לחשוב שהבאת נשאר כאן עד 8. אני חשבתי, תשמעי, זה מצב טוב. זה היה תהליך סיזיפי בטירוף. כן, החלקה זה לא עניין פשוט, בעיקר לא עם אורך כזה ושיער כזה. כן, וגם האורך, גם העובי, גם הגלים. הכל, הכל. היא כאילו באמת הקליינטית הכי קשוחה שיש. גם היובש, בגלל שאולי הוא יובש, נכון? הכל, הכל, הכל. אבל יצאת הצעה מהממת. וואי, זאת היא שיער קשוח. כן. אני פשוט יושבת שם. איי, נו. אבל יצא באמת, למה אני עם מסכה? אבל יצא באמת מושלם. נכון. עלייה מרוצה בטירוף. נכון? גם קיצרנו. נכון, עשו לו תספורת מהממת. אני אעלה קטעים כמובן שלפני אחרי. כן, היא חטפה קצת שוק. גם הוריד הרבה יותר ממה שרציתי. אבל זה היה צריך? לא, היה צריך, אבל כאילו ציפיתי לצאת מכאן יפנית כאילו... יפנית מבחינת האורך ויצאתי כאילו אמריקאית קצת חיה בסרט אבל זה בסדר, זה close to home זה מאמן, סתם בחיינית, בקיצור חוזה הביתה אני גמורה אני אוהבת אתכם המון נפגש בסרטון הבא, תשכחו לעשות לייק להירשם לערוץ להגיב מה חשבתם ולהגיד לנו אם אתם רוצים עוד סרטונים עם טליה תעקבו אחריי באינסטגרם, אני מאוד נחמדה לא חייב, ביי יוש